אוף, איזה תיק. גם טסט לאוטו וגם טיפול. היי, יש לך קיה, נכון? יא, רובוט מדבר. במרכז שירות קיה מוטורס מודיעין, טיפול לאוטו וטסט זה אפילו כיף. שירות שינוע חינם. מגיעים אליך, אוספים, מטפלים ומחזירים את האוטו פיקס. רובוט מדבר? רוצה הנחה מראש? קבל 150 שקלים הנחה לטיפול ברכב ותוסף דלק מתנה בשווי 80 שקלים. גם מדבר וגם נתן לי 150 שקלים. והאיכות? צוות של מומחים מקצוענים במרכז שירות מהמתקדמים בארץ. אז תתפנקו ותנו לנו לעשות את העבודה. מרכז שירות קיה מוטורס מודיעין. תתקשרו, תרגישו בהבדל.